כשהם יושבים, הוא שתוקע סדר ברכות כשהם עומדים, ואלו מדבר בתקיעות שמיושב לתקיעות שמעומד, במסך ביניהן אף על פי שעבר, אינו חוזר ומברך. לכן, הוא מתחיל במצווה, אומרים לו, אמור. לכן מי שהתחיל לתקוע תקיעות הראשונות שהן תקיעות למיושב, הוא ממשיך גם כן לתקוע הסדר תפילת מוסף. אבל אם הוא עייף, קשה לו לתקוע בעצמו, מישהו אחר יכול להמשיך את התקיעות. ואפילו לא רק בין מיושב למעומד, אפילו בתוך התקיעות מיושב, נתקע. תוקע, נתקע. לא יכול להמשיך. עייף, לא יכול. לא, לא יצא לו הקולות, לא מצליח. יכולים להעמיד מישהו אחר במקומו שיתקע הוא. ולא צריך להתחיל מההתחלה. מאיפה שהוא פסק, משם הוא מתחיל. ואפילו אם התוקע הזה ברך, ולא יצליח אפילו להוציא כל אחד מהשופר. יעמוד אחר תחתיו ויתקע, ולא צריך לברך שוב. למה לא צריך לברך שוב? מפני שהברכות שברך השליח ציבור, לא ברך אותם רק לעצמו, ברך להוציא את כל הקהל ידי חובתם. וזה השומע, גם הוא שמע, ויצא ידי חובה. כי מדוע צריך לברך שוב? לא צריך לברך שוב. אלא יוצא בברכות ששמע מפה השליח ציבור הראשון, ובזה תוקע עליהם ויוצא אותם ידי חובתם. כותב הרמב״ם, שהתוקע לא יסיח בין התקיעות דמיושב לתקיעות שמעומד. למה? כי הם הברכות שברך בהתחלה חלות לא רק על התקיעות הראשונות, הן חלות גם כן על התקיעות של מוסף. אז אם הוא מסיח באמצע בדברים אחרים, עושה הפסק במצווה. כותב רבנו יצחק בן גיאת בשם קצת גאונים, שלא רק התוקע לבדו לא יסיח, אלא גם כל הקהל לא יסיחו. גם רבנו שמחה כותב אותו הדבר. כל הקהל לא צריך, אסור להם לסוח בין תקיעות של מיושב ותקיעות של מעומד. למה זה? וכי רק הוא ברך לעצמו, הוא השליח שלהם. הוא ברך גם בשבילהם. אז כמו שיש עניין שהברכה שלו תחול על התקיעות של מוסף, ככה גם יש עניין שהתקיעות של הציבור יחולו על הברכות שלהם יברכו בראשונה, יחולו על התקיעות של מוסף. אז לכן, גם הציבור לכתחילה, אסור להם לדבר בין תקיעות של מיושב ותקיעות של מעומד. ומה יהיה אם אחד עמד ודיבר? רבנו שמחה כותב, אם דיבר, צריכים לחזור ולברך עוד הפעם. כמו סח בין תפילה לתפילה. אדם שדיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, מה הדין שלו? מברך על תפילין של ראש. הברכה שאנחנו מברכים על תפילה של יד, היא חלה גם על ראש. אנחנו הספרדים נוהגים כהרמב״ם, מרן השולחן ערוך שפסקו, שסח מברך שתיים, מה זה שתיים? לא על של ראש שתיים, אלא אחת על של יד ואחת על של ראש. מברך על של יד להניח תפילין, ואחר כך כשדיבר מברך על של ראש על מצוות תפילין. אצל האשכנזים נוהגים שבכל מקרה מברכים על של ראש על מצוות תפילין. אז סח, אם הוא דיבר מתפילין של יד לתפילין של ראש, מברך שתיים על של ראש, להניח תפילין ועל מצוות תפילין. אבל אנחנו נוהגים ברכה אחת על של יד, והיא חלה גם על של ראש. לכן גם כשאדם מכוון, מברך ברכת להניח תפילין, צריך לכוון, לפתור גם תפילין של ראש. זה שתי מצוות עשה שונות בתורה. יש מצוות עשה להניח תפילין של יד, ויש מצוות עשה להניח תפילין של ראש, והם לא מעכבים זה את זו. אם אדם לא יכול להניח תפילין של יד, מאיזה סיבה? יניח תפילין של ראש. אם אדם לא יכול להניח תפילין של ראש, מאיזה סיבה? יניח תפילין של יד. הם שתי מצוות עשה שונות. הרמב״ם מונה אותם בסדר התרי"ג מצוות, שתי מצוות. מכאן גם כן שבנוסח לשם ייחוד, יש אומרים, הרי לבעל קיים מצוות עשה להניח תפילין של יד ותפילין של ראש. זה לא מצוות עשה אחת. צריך לומר, הרי לבעל קיים מצוות עשה. להניח אחת להניח תפילין של יד, ואחת שתי מצוות אתה מקיים בזה שאתה מניח תפילין. אז כיוון שהן שתי מצוות שונות, אתה צריך לכוון לידיעה. הברכה שאני מברך על התפילין של יד, כוללת גם כן את התפילין של ראש. ואם דיבר בינתיים, עשה הפסק. ובגלל שעשה הפסק, מה צריך לעשות? לחזור ולברך על התפילין של ראש. אותו הדבר אומר רבינו שמחה כאן. התקיעות של מיושב, התקיעות של מעומד, זה מצווה אחת. אם הפסיק ביניהם בדיבור, אז צריכים לחזור ולברך על התקיעות של מעומד שמוסף. יש מפרשים בדבריו שכוונתו, אם דיבר בתוך התקיעות של מיושב, בין סדר ראשון לסדר שני, לסדר שלישי, שאז יש ספק באיזה ממצא ידי חובה, צריך לחזור ולברך. להלכה, השיח לא מברך שוב. אפילו השיח בין הסדרים לא מברך שוב. כבר שיש ספק, אולי יצא ידי חובה, ספק ברכות להקל, לא מברך שוב. אבל, לכתחילה, צריכים להקפיד, לא לדבר. למה בבעיה שלא לדבר בין הסדרים, בין תשרת לתשת, בין תשת לתרת, אלא אפילו בין התקיעות שמיושב לתקיעות שמעומד, גם כן אסור לכתחילה, לא ידברו. כדי שלא יהיה הפסק בברכות, שהברכה הראשונה חלה על כל המצוות כולם. גם בבדיקת חמץ,
כתוב בהלכה שאסור לדבר באמצע בדיקת חמץ. למה אסור לדבר? אפילו אחרי שכבר התחיל לבדוק, ויש לו ברכה עמל לחול, לא ישיח בדברים בטלים. כי זה מסיח דעתו מן המצווה. גם פה, לא ישיח בדברים בטלים. זה מסיח דעתו מן המצווה. אלא יהיה מרוכז בעניין התפילה והתקיעות, כדי שיעלה הכל לזיכרון לפני השם יתברך. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.